האדריכל אריה אלחנני זכה לכיכר בתל אביב שתיקרא על שמו. צוות התל"ק שלנו חקר את הסיפור שמאחורי הכיכר. זוהי כתבתם של רינה מזור ואשר תורם. ערך רוני שפיר. בעבר, כשנודע לנו שתבליט קיר מרשים היה בביתן תוצרת חוץ, ביריד המזרח, חקרנו מי ביצע את תבליט הקיר הענק הזה, שהיום נמצא בשימור. המסקנה הייתה האדריכל אריה אלחנני. אז יצאה כתבה מעניינת גויי הים. מי היה אריה אלחנני? אדריכל ואומן. אדריכל של ביתן תוצרת חוץ, ביתן האומות, הביתן הזר גם, שלימים היה משכנה הראשון של התזמורת הפילהרמונית. אדריכל ראשי ומתכנן תערוכות יריד המזרח בשנות ה-30. מעצב את הפסלים הגמל המעופף, סמל היריד שהונצח ושסימל את רצונו שהמזרח יתפתח ויתמזג. וכן את פסל הפועל העברי שלרגליו אנו עומדים. עשה את אוהל יזכור ביד ושם ועוד עבודות בארץ ובעולם. חתן פרס ישראל בארכיטקטורה 1973. באמצע מרץ 2014 באנו לצלם את טקס הסרת הלוט וקריאת רחבה על שם אריה אלחנני. הוזמנו. הרגשנו מחוברים. הכל בזכותנו. איך? אריה אלחנני תרם כסף לקרן יהושע רבינוביץ' ויסד קרן המעניקה פרס על שילוב אומנויות באדריכלות. בשנת 2009 הזמינה אותנו המשפחה לטקס מתן פרס שכזה. הפרס ניתן לראש העיר לשעבר צ'יץ'. הוא קיבל זאת על פעילותו בשילוב יצירות אומנות רבות בכיכרות ובבנייני העיר תל אביב-יפו. השתתפנו והתרשמנו מאוד. חשבנו באותו אירוע שאדם בשיעור קומתו של אלחנני ראוי שיקרא רחוב על שמו, או ציון שמו ליד הפסל המדהים של הפועל העברי. אשר פנה בכתב לעירייה. לאחר התכתבויות מרובות, ממושכות, בהן התמיד אשר. הודיעו לנו על ההחלטה לקרוא רחבת אלחנני למתחם שליד פסל הפועל העברי. קיבלנו הזמנה. השתתפנו בטקס הסרת הלוט, וכאמור הרגשנו מחוברים. הרי הכל בזכותנו. ערב טוב וברוכים הבאים לטקס קריאת רחבה על שם אריה אלחנני, אדריכל, חתן פרס ישראל ומתכנן יריד המזרח. הרחבה הייתה רומה אנשים, אנשי משפחה וחברים. כולם נפגשו בארסת שמחה ולחצו יד לביתו של אלחנני, מיכל גולן, ולנכדתו נטע. חבורות מכרים עמדו ודיברו. בסמוך ניצב לו הפסל הענק והמרשים. איזה חוזק הוא מפגין, איזה עוצמה. אלחנני סימל בו את רוח העבודה העברית. פועל ועל שכמו עמד בניין. אנחנו, טלוויזיה קהילתית נווה מונוסון, דחפנו התרחשות זאת, בזכות התמדתו של אשר. שקיע ורודה בין הגגות, אספלט כחול מלמטה, עיני נשים נוגות נוגות, אומרות לערב למבטה. הפנסים פרחי העיר מלבלבים באור ניחוח, אביב חשמל עצוב בעיר, משיכרונו אסור לברוח. אין הרבה מקומות ברחבי תל אביב-יפו שמעוררים כל כך הרבה זיכרונות וכל כך הרבה רגעים משמעותיים בתולדותיה של העיר שקשורים אליהם, כמו המקום הזה שבו אנחנו מצויים עכשיו, מקומו של יריד המזרח ההיסטורי.
1922, בהיותו בן 24, עלה עם משפחתו לארץ ישראל, ואחר תקופה קצרה עבר לירושלים. שם הוא גר בביתו של ערבי בשם אל-חפסני, שבעקבותיו עברת אל-חנני ספוז'ניקוב, איבד את שמו לאל-חנני. חנני היה המתכנן של התערוכות הגדולות של יריד המזרח. הוא עיצב את סמלו של היריד, כפי שאמר ראש העירייה, את הגמל המעופף. הוא מעצב את סמלי ההגנה, הפלמ"ח וצה"ל בשנים יותר מאוחרות. הוא העמיד את הפסל הראשון במרחב העירוני בארץ ישראל המתחדשת, תערוכת העשור ועוד. קריאת הכיכר הזו היום על שמו של אריה אלחנני, ראשון מעצבי המרחב הציבורי בתל אביב, היא סגירת מעגל תרבותית. כעת אני מאוד אחד, הוא מסתכל מאוד בשקט, איך הלבנה חולצת שם. מיכל גולן, בתו של אלחנני, הייתה מעורבת מאוד בקביעת מיקום הרחבה. בטקס היא נשאה דברים. איני זוכרת שמחה יותר גדולה בעיר ובארץ עד הכרזת המדינה. והמקום הפך לפרח יפהפה שבו נעים בכל הגילים לבלות בו. בכל שנות החורבן וההזנחה נשאר עומד על כנו זקוף וגאה הפועל העברי, לזכר תקופה יפה שאיננה עוד. טקס מרגש ומכובד כשהאורחים שותפים בלב באירוע. עכשיו נראה אם זה אבל ראשי כל כך גבוה, עד שאפילו אם אלך לא אתבונן לאן לבוא. שקיעה ורודה על סף החוף, וחוף כמנהרה של תכלת, מי שיגיע עד הסוף יוצא לבכות מרוב דוחק.